וואלה אחי, בסופה שישבתי באיזה בר בדיזנגוף אחי, מגיעה לה איזה מישהי וזה, נחמדה, חמודה, מדברים, ועושה לי, מה איפה אתה משרת? אמרתי לה, מגלן. היא אומרת לי, מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? עוד יש לי חול בתחת מהגיבוש, את שואלת אותי מה זה? 1 ו2 הבן אדם אוכל חרה בבית ליד, בבית זין שלי! את שואלת אותי מה זה? הייתי אומר לגולני, הכשרה מזורגגת של 8 חודש עם לידור מאופקים, הייתה מתלהבת, מריירת! אבל מגלן, היא שואלת אותי מה זה? ומה אני עושה אחרי 1 ו2 האלה? משחק פלייסטיישן כאיזה כוח עתודה מזורגג בג'למה! פלייסטיישן יש לי גם בפאקינג בית! תן לשבת בעמק חפר בקיבוץ עם החבר'ה ולשחק שם פלייסטיישן! למה לי לשבת ולגרבץ בג'וליס? לפחות תכשיר אותי לזה, חוץ משבוע